שלום לכולם, כאן כפי מצוות PC Galaxy, והיום הכר את האפליקציה. בפרק היום אני הולך להכיר לכם אפליקציה שכנראה רובכם כבר מכירים, אבל אני אתן לה ניסיון בכל מקרה. אז הרשו לי להציג בפניכם את האפליקציה מי. מי היא האפליקציה שפותחה על ידי איתי נפתלי, והתפקיד שלה זה להראות לכם איך אנשים אחרים קוראים לכם ברשימות אנשי הקשר שלהם. אז האפליקציה הזו פותחה בערך כחודש, הזמינה כבר לאנדרואיד ולאייפון, ומיד עם עלייתה לחנות האפליקציות התחילה לשבור שיאים, היא נמצאת ברשימות של האפליקציות המובילות, יש לה כבר כחצי מיליון משתמשים, אז בואו פשוט ניכנס אליה ונראה מה היא עושה. אז איך שאתם פותחים את האפליקציה, אתם יכולים לראות את השמות של האנשים שקוראים לכם. כמובן, כניסה ראשונה, יהיה לכם הרשמה קצרה של להכניס את המספר טלפון והעימות שלו, התחברות עם פייסבוק, וישר תראו את הרשימות האלה כמו שאני רואה אותם פה. כמו שאתם רואים, יש לכם את השמות שמקנים אתכם, ובצד כמה אנשים קוראים לכם ככה, כי מן הסתם השם שלי כפיר, יש הרבה אנשים שקוראים לי ככה, ואם מישהו כמו למטה קורא לי קאקי, שזה ידידה שלי, אבל בכל מקרה נזרום עם זה, סך הכל אחד. אז ממשק מאוד פשוט לאפליקציה, אין הרבה דברים שניתן לעשות בחלון הזה, אבל ברגע שניכנס למישהו נגיד אל כפיר לקוח, קופצת לנו פרסומת, אבל נתעלם מזה כרגע. תוכלו לראות במקרה הזה שתי אנשים שקוראים לי בשם כפיר לקוח, תוכלו לראות תמונה שלו לפי הפייסבוק, תוכלו לראות את המספר טלפון ואת השם שלו שאתם קוראים לו והשם שכמובן הוא רשום איתו באפליקציה. עכשיו, יש אפשרות באפליקציה לדווח על שם. אם נגיד אני נעלבתי מזה שקוראים לי קאקי, אני יכול לדווח על השם הזה ולהגיד שהוא לא נעים לי או שהוא פוגע בי. בנוסף, ניתן פשוט למחוק את השם ולהעלים אותו מהרשימה על ידי החלקה של המשתמש לצד. דבר נוסף באפליקציה הוא שיחה מזוהה. במידה ויש לכם מכשיר אנדרואיד שלא כמוני, שזה אייפון, תוכלו להשתמש באפשרות הזאת של שיחה מזוהה, שברגע שמישהו מתקשר אליכם ואין לכם אותו באנשי קשר, האפליקציה תוכל להראות לכם מי זה. כמובן שזה תלוי במצב, והבן אדם הזה גם משתמש באפליקציה הזו. אבל שימו לב, כמו שאמרתי, חצי מיליון משתמשים, אז יכול להיות שכן. עוד דברים מעניינים באפליקציה הזו, בואו נחזור פה לכפיר לקוח. תוכלו לראות שיש את המספר הקטן פה, אני יכול ללחוץ על המספר ולהתקשר לאיש קשר, לשלוח הודעה בוואטסאפ, מסרון רגיל, להוסיף אותו לאנשי קשר במצב ואין לי אותו, או לראות את הפייסבוק שלו, שזה כמה אפשרויות נחמדות. עוד דבר שיש באפליקציה הוא שיתוף אנשי קשר. אם נעבור פה למטה לשיתוף אנשי קשר, תוכלו לראות את רשימת אנשי הקשר שיש לכם ותוכלו להקליק על אחד מהם. לדוגמה, אני אקליק פה ואני אוכל לשלוח בקשה לשיתוף איש קשר. מה הכוונה? ברגע שאני שולח בקשה, האיש השני אמור לאשר לי את הבקשה הזו, וכך אני יכול לגלוש לתוך אנשי הקשר שלו. כלומר, אני יכול לראות איזה אנשי קשר יש אצלו, וכמובן להוסיף אותם ולראות איך הם קוראים לו וכו'. בנוסף, אם אתם לא נמצאים באפליקציה 24/7 כמובן, תוכלו לדעת בזמן אמת אם מישהו הוסיף אתכם לאנשי הקשר שלו, או אם אחד מהחברים שלכם שינה את האיש קשר עצמו. אז כמובן זה גם משהו שמוסיף המון לאפליקציה. עכשיו, אני בטוח שחלקכם אומרים עכשיו, נו מה, מי, אין פה הרבה אנשים, יש את נוק נוק. אז אני גם חשבתי ככה בהתחלה, לפני שהשתמשתי במי, אז בפי זה יש לי פה את נוק נוק להשוואה. אני אפתח את נוק נוק. הדבר היחיד שתראו בנוק נוק זה את האנשים שאיך שהם קוראים לכם, לעומת מי שאתם יכולים לראות מי קורא לכם ככה, שזה דבר שחסר. פה אתם חייבים לשלוח הודעה לבן אדם כדי לדעת מי זה, שזה חיסרון לדעתי די גדול. מה שמפריע לי במי זה הפרסומות כמובן, אבל תראו, כל אחד חייב להתפרנס איכשהו, ורק דבר אחד למפתחים שאני רוצה להגיד זה לבדוק את הפרסומות, למה יש באג לפעמים שברגע שפותחים איש קשר הוא מציג פרסומת והפרסומת היא מסך שחור, אז צריך לבדוק את זה. אולי זה באג רק אצלי, אולי זה באג בכללי, בכל מקרה לבדוק את זה. חוץ מזה, בקרוב תגיע גרסה חדשה, אולי היום, אולי בקרוב יותר, אין לי מושג בדיוק מתי, אבל היא תביא אפשרות לסטיקרים, לשלוח סטיקרים לחברים שלכם תוך ידי צ'אט כזה, ואפשרות ליצור יומן של אנשי קשר של כל האנשים פה ולשוטט איתם. וחוץ מזה, אין לי עוד הרבה מה להגיד על האפליקציה הזו. אתם יכולים לגשת, להזמין חברים שלכם לאפליקציה, לספר להם מה אתם חושבים על האפליקציה. תוכלו גם לשתף את האנשי קשר שלכם אל החשבון פייסבוק, אל וואטסאפ כתמונה או כרשימה, מה שתרצו. אפליקציה מאוד נחמדה, אני ממליץ לכולם לנסות אותה אם אתם רוצים. אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון הזה, אני הייתי כפיר מצוות PC Galaxy, אל תשכחו לעשות לנו סאבסקרייב ולייק. שיהיה לכולם סוף שבוע נפלא, ויאללה ביי.